סבא שלי, אפרים מרדה, השתייך לדור שחווה את אחד האסונות הגדולים ביותר. אבל הדור שלו חי גם חלום גדול. הם הקימו לעצמם בית, מולדת. הוא הגיע ב-1933 כחלוץ, ותיעד כצלם רשמי של התנועה הציונית את הקמת מדינת ישראל. הוא התיישב בתל אביב וקיבל מהמנדט הבריטי רישיון להיות צלם נודד. הוא צילם את מפלגות הפועלים, הקיבוצים וההתיישבות. מאוחר יותר הוא פתח צלמניה במרכז תל אביב. כשהייתי בת 4 הוא נפטר. הוא ומרים, סבתי, נשארו כרוחות רפאים על קירות הבית שלנו, ואני ואמי נשארנו לבד. כשגדלתי, התרחקתי מהארץ שלי ומהמשפחה שלי. אז רציתי להתרחק מהצילומים של סבא שלי. אותם צילומים שלפני זה גרמו לי גאווה גדולה. רן אמר לך שהוא מסכים? מעולה. כן, אני אתקשר אליו אחרי צהריים, אז לתאם. סבבה. ואמא, מה איתך? חשבת על זה? נראה לך שאת מוכנה? לא, אני לא כועסת. אני סתם לא מבינה, אבל למה, כאילו, לפני שנה הסכמת שאני אצלם ודיברת, ועכשיו את לא רוצה. כן, בסדר, אם את מעדיפה בכתב, אז אני מחכה לקרוא. אז בוא נתחיל קצת מרקע כללי. אפשר להיות כל כך קרוב? כמה שיותר קרוב. אם זה יהיה חצי מטר יותר גבוה, זה לא יקלוט טוב? עדיף שלא. פה מקום שקט, סגור. אתה יכול לספר לי קצת על אפרים כשהוא היה צעיר, מאיפה הוא הגיע, משפחה? לא רוצה לדבר מאיפה ובאיזה שנה עלה וכל זה. אוקיי. לא, תעזבי את המקור, כן? פולניה, גרמניה, לא יודע איפה, זה לא לעניין. מבחינתי לפחות. האחרים, שעדנה תספר מה שהיא רוצה. ולמה אפרים עלה לישראל בעצם? אפרים עלה לארץ מסיבות אידיאולוגיות. הוא היה חניך השומר הצעיר, הוא הקים של השומר הצעיר, זאת הייתה תנועה שקמה באירופה עוד, הוא הקים של השומר הצעיר עוד באירופה, וניהל אותו באותו מקום שבו הוא היה, ולאחר מכן הוא עלה לארץ. ואיזה מין בן אדם הוא היה, אפרים? הוא ישים מצלמה על הכתף עד היום האחרון, והוא הוציא מהבן אדם, אם זאת המילה, הוא הוציא בצילומים את הצדדים היפים ביותר של אותו אדם. והאם זה שאפרים היה צלם רשמי של תנועת העבודה, תנועה ציונית, מפ"ם וכל זה, זה השפיע על האופן שבו הוא צילם?
אני לא חושב שיש קשר בין הפעילות החברתית או הפוליטית לבין היצירתיות האישית של הבן אדם. בן אדם יכול להיות בעל דעות כאלה או אחרות, ויצירתי או לא יצירתי. מנתח, סליחה על ההשוואה או לא, מנתח גם ערבי וגם יהודי וגם מסתנן מסודן. הוא מנתח אותם כמיטב יכולתו. הוא לא מנתח את היהודי פחות טוב. אבל צלם זה לא אותו דבר, לא? צלם, לדעתי זה אותו דבר. רגע, ותגיד, ומה עם שמואל, האח? הוא נשאר איתו בקשר או שהוא כעס על זה שהוא עזב וכל זה? אז בשנים ההן, מי שעזב את הארץ, מי שירד מהארץ, נראה כיורד, כאילו עוזב את המדינה, כן? היום אנשים באים, יוצאים, חוזרים, נוסעים, אז זה נראה אחרת. אבל אני לא זוכר, אני לא חושב תראה, זה הבן שלו. והוא יזכור דברים אבל אולי? כאילו, יש לך אולי טלפון שלו? אני צריך לחפש, אני יכול לתת לך את הטלפון. אני לא מכירה, האמת שאני לא מכירה אותו אפילו, זאת אומרת, אף פעם לא... אם אני לא לשים קצת רוז' או מקאפ. אני לא יודעת איך אני נראית. איך שאת נראית במראה, זה איך שאת תראה במצלמה, אז אם את מעדיפה להיות מאופרת, אז... לא, אבל אני נראית בסדר? כן. אוקיי. איך הוא התחיל לצלם? אני לא יודעת. את לא יודעת בכלל? אני יודעת שהוא נורא רצה להיות צייר, אבל איפשהו תנאי החיים לא אפשרו, והוא התחיל לצלם כנראה. איזה דברים היה לו ככה חשוב לצלם? מבחינת תכנים, מה היה חשוב לו לתעד, מה היה חשוב לו להראות? גם את בניית הארץ, אל תשכחי ששנות ה-30, זה היה, הייתה עלייה, המקום נבנה, כן? ציונות, מה ש... איזה ערכים היו חשובים לו? כי ציוני זה, אוקיי, זה טייטל, אבל מה היה מאחורי זה בעצם? אני מבינה למה את חותרת, אבל זה יותר מדי, זה לא, אני צריכה לחשוב קצת איך לנסח את זה, כי הוא לא בא הנה כקולוניאליסט, כן? הוא בא, לא יודעת אם זה מדויק מה שאני אומרת. מה זאת אומרת הוא לא בא כקולוניאליסט? לא חשוב, תמחקי את זה.
זה עוד הרבה? זה עוד ארוך? לא. אני סובלת, אמרי. את יודעת, במישור הפילוסופי אני סובלת, ככה אני מאוד נהנית לראות אותה. תמרה, ידוע שיחסים בין אמהות ובנות הם מאוד מורכבים. ואני מתבוננת עכשיו על היחסים, גם עם אמא שלי וגם עם הבת שלי. ומלווה אותי משני הכיוונים האלה, הרגשה של חרטה, של צער על דברים שעשיתי לא נכון. שפגעתי, שלא הקשבתי. אבל טוב שאני יכולה לכתוב לך על ההרגשה הזו. אולי זו דרכו של עולם. אני מפסיקה כי עולות לי תכף דמעות. אמא. הלו? היי, הגעתי לעיריית פרדס כץ? כן. היי, שמי תמרה ארדה, ואני מתקשרת כי אני עושה עכשיו סרט בעקבות צילומים של סבא שלי, אפרים ארדה, שהיה צלם של התנועה הציונית, החל משנות ה-30, ומצאתי צילומים שלו בפרדס כץ משנות ה-50, ורציתי לדעת אם אני יכולה להגיע לצלם בשכונה במקומות שהוא צילם. זה אתה אומר לך משהו פה? או זה מטה זיתים. מטה זיתים זה היה למטה, עץ הזית. אז זה פרדס כץ, 51. תקופת המעברה. היית, אז גרת כאן כבר? אני משנת 72 פה, מיום שנולדתי. 51 עוד לא הספקתי להיות. והמשפחה שלך? כאילו ההורים שלך? ההורים שלי, כן. כן, מתי הם הגיעו לפה? ההורים שלי בשנות ה-50 בערך, 40 ומשהו. מאיפה הם הגיעו? אבא שלי הגיע מעיראק, אמא שלי מלוב. וזה ישר שמו אותם פה? כן. לא יודע למה זה הפרצוף שלו מוכר זה. זה? כן. תראה, הילד הזה, נגיד שהוא צילם אותו, הוא כתב, זה מה שהיה כתוב מאחורי עבדאללה מעיראק מתכונן לזרוק אבן על הצלם. סבא שלי היה דווקא אשכנזי, כאילו הוא הגיע מפולין. ואתה חושב שכאילו, נגיד, זה קשור לכל כאילו איך שהוא מצלם בעצם את הדברים האלה, נגיד, את האנשים פה, וזה אתה חושב שזה קשור כאילו אתה יודע, לאיך שהסתכלו על השכונה או למעברות, או שזה, ככה זה באמת היה. כאילו אני מנסה להבין אם הוא ראה את זה באופן אחר, כי הוא היה כאילו מהאליטה אז, כי הוא היה אשכנזי, או שפשוט באמת... לא נראה לי שזה קשור לאשכנזי ספרדי. אולי הוא סתם כועס על זה, אני יודע מה יש לו. אתה חושב אבל שזה שריכזו פה יהודים ממדינות ערב, שזו הייתה מעברה, הוביל לזה שזה נהייתה שכונת פשע? אני מאמין שכן. אז ההתערבבויות, זה נלחם על המקום שלו, זה רצה את המקום שלו. כל אחד חיפש מקום עבודה, ומפה הדברים התפתחו, התקדמו לכיוונים לא נכונים. רק בשנים האחרונות התחילו להיכנס דתיים לפה, ומה שנקרא להשתלט לנו על השכונה. זה עם קטע כזה, כי נראה שאני מאמין שהם רוצים להוציא את כל החילונים מפה ולעשות את כל האזור הזה חרדי. וואלה? כי היום רוב החרדים שיש להם פה דירות מזכירים רק לחרדים. כל הבניות החדשות שעושים פה זה הכל רק לחרדים. מה זאת אומרת, אתה בתור חילוני לא יכול... לא יכול להזכיר פה. עכשיו, אם יש לך דירה של בן אדם חרדי, אתה לא יכול להזכיר ממנו. תמרה, אסתרקה הייתה ועודנה קיבוצניקית מאוד אדוקה. אני נזכרת בסיפור הבא. אמא תמיד רצתה לשמח את אחותה קטנה, ולתת לה מתנות שלא היו בקיבוץ. לקראת ביקור שלה בקיבוץ, היא קנתה שטיח, קטן, צבעוני ויפה, וסחבה אותו באוטובוס כמתנה לאסתרקה.
אסתרקה, שכאמור הייתה קיבוצניקית מחמירה, וגם חששה ממה שיגידו החברים, סירבה לקבל את המתנה, וטענה שהיא לא יכולה להשתמש בשטיח המיוחד והמהודר הזה, כי זה לא יתקבל טוב בקיבוץ. אני הייתי ליד אמא שלי באותו ביקור. הייתי ילדה קטנה, ואני זוכרת איך אמא ניסתה לשכנע את דודה לקבל את המתנה. שזה לא נוגד שום עיקרון של הקיבוץ, שזה לא מגונדר במיוחד, ושמותר לה לקבל מתנה מאחותה בחדרה פרטי. לא עזר שום דבר, אסתרקה סירבה לקבל את השטיח. את יודעת איך סבא אפרים קרא לך? לא. איך? תמרצ'וק. תמרצ'וק? הוא היה באזור כפרי וחייני ככה. היינו בשומר הצעיר, אני מגיל 12. מרים סחבה אותי. מה לימדו אתכם על ישראל בשומר הצעיר? איך דמיינתם את כאן לפני? זה משהו שנקרא, אנחנו קראנו לזה פלסטינוגרפיה. שזה? פלסטינוגרפיה, זאת אומרת על הגיאוגרפיה של ארץ ישראל. למדנו על העמק, למדנו על נגב, זאת אומרת, התעניינו, למדנו. אתם בעצם הקמתם קיבוצים בפולין? ודאי. אנחנו עלינו בצורה כזאת. זה היו כבר קיבוצים שידעו לאן יצאו להתיישבות. ואיך הם קיבלו את זה בבית, את זה שהחלטתם לבוא לפה? זה היה לא כל כך מובן מאליו. אבא היה חסיד. וידוע היה שבשומר הצעיר אנחנו לא חסידים. ומה מילה בעצם את המקום הזה? מה החליף את הדת? האידיאולוגיה. איזה אידיאולוגיה? אידיאולוגיה ציונית, סוציאליסטית. אנחנו היינו גם ציונים, גם סוציאליסטים. ולמה בעצם מרים ואפרים לא נשארו בקיבוץ? מרים, למעשה אפרים לא יכול היה בתור צלם להיות בקיבוץ. למה? מה הוא יעשה? לא יכולים, זאת לא עבודה פרודוקטיבית. לא עבדו במקומות כאלה. מה זה צילום? זה משהו באוויר, כמו הסוחרים, כמו דברים אחרים. זה לא היה לסלול כבישים, זה לא היה לחרוש שדה. והם היו בעצם 3 אחים, רן, עדנה ושמואל. את יודעת משהו על הסכסוך עם שמואל? באמריקה? כן. סמי, קראנו לו. הוא היה ילד חמד, לא רגיל. ולבסוף אינני יודעת אולי בגלל בחורה או מה, התגלגל לחוץ לארץ עד כדי התנגחות, לא יודעת. אז את לא יודעת למה הם רבו. מה? את לא יודעת למה הוא רב עם עדנה ועם רן. לא יודעת. לא יודעת. אני? כן, מצד ימין. את מזהה? לא ידעתי. לא? כן, אני רואה טוב. ממתי זה? זה משהייתן צעירות, משנות ה-40, אני חושבת. את ומרים. כן, עכשיו אני רואה שזאת מרים וזאת אני. כן, נכון. כן?
תמרי? כן. קיבלת את ה-SMS האחרון שלי, את שניהם? כן, תגידי לי, מה... אני לא יכולה בטלפון, עכשיו אני גם בירושלים, אני לא יכולה בטלפון, אני איתך, אני לפגוש אותך, מתי שאת רוצה, הלילה, מחר. אני לא בתל אביב, אני לא... מה? אני לא בתל אביב בכלל. אוקיי, אבל את מבקשת ממך, גם רק שלא תמצאי את השום קשר, לפני שאני... עם מי? לך כמה דברים, עם שמואל. אז אני לא יכולה להתקשר אליו? אפילו? לא. אוקיי. אני מבקשת ממך, וגם רם, אני צריכה להסביר לך כמה דברים. זה יכול לחכות כמה עד הוויקנד, שניפגש. כן, אני בסך הכל רוצה לשאול את הדברים על אפרים, אני לא רוצה, זה לא איזה משהו... אני יודעת, כן. אבל אני, רם קיצני, הוא מבקש ממך, וגם אני, יש לי מה להגיד לך. אז מתי ניפגש הכי מהר שאת יכולה? אפשר ביום שבת. אוקיי, אז זה יכול לחכות. בסדר. אוקיי. אז תשלחי לו מייל, ואז תפני לפני שאת מדברת. בסדר? אוקיי, אבל אחרי זה אני אוכל ליצור איתו קשר. אני קודם צריכה לדבר איתך. אוקיי. בסדר? גם רן ביקש את זה מאוד. רן זה בעצמו חיפש את המספר בשבילי, הוא לא ביקש שום דבר. מה? רן חיפש בשבילי את המספר, הוא לא ביקש שום דבר. כן, אני יודעת, הוא לא מצא, אבל הוא פלפל לי ואמר שהוא יחפש, אבל הוא מבקש, כן? לבה, אתה על הקפה. לבה, אתה על הקפה, עדי, אתה על הבשר. יובל, אתה על החלק אומנותי. אני הגעתי בשנות ה-80. מאיפה? מארגנטינה, מבונוס איירס. התקופה היפה של הגנרלים ושל הנעלמים ושל החונטות ושל אי זכויות האדם. למעשה זאת הייתה תקופה שדור שלם נעלם. ואנחנו, אני ומי שאז הייתה חברה שלי, באנו לישראל. למה דווקא לישראל? כי זה הנוח, כי הסוכנות סדרה כרטיסים, ולא היה צריך הרבה כדי להגיע לפה. למרות שאני ארגנטינאי, שנולדתי בארגנטינה, יש לי דרכון ארגנטינאי, עשיתי צבא בארגנטינה, לא מתוך רצון, אלא מתוך חובה, ולמדתי בארגנטינה, בכל רגע דאגו להגיד לי, אתה לא מפה, זה לא שלך, אתה יהודי, זה לא שלך. וזה כן שלי. זה כן שלי. למה? כי זו המדינה אולי כי זה המקום שהשכלנו לנסות לתקוע יתד, שעד היום הוא לא תקוע עד הסוף, לנסות לתקוע יתד ולהילחם על המקום שהוא שלנו, שהבנו שהוא שלנו, והבנו שהוא יהיה בית לילדים, לנכדים שלנו, ושמי שירצה לערער על זה, הוא יסבול. בשנים האחרונות התחלתי ליהנות מדברים כאלה. על תנועת השומר ההיסטורית נגיד, אוקיי, החיבור הזה לאדמות או לחקלאות הוא ברור. היום בעצם שכאילו המדינה קיימת ויש הכל מתפקד, למה זה כל כך חשוב? דווקא היום זה, לפי דעתי, אני תמיד מדבר על זה עם סבא וסבתא שלי,
אני חושב שלהם היה הרבה יותר קל. כי אצלם הדברים היו מאוד שחור על גבי לבן. זאת אומרת, הם לקחו דברים מאפס שלא היו קיימים והקימו יותר. היום אנחנו, בדיוק בגלל השאלה שלך, אנחנו קצת מבולבלים. אבל האתגר של הדור שלנו זה לשמור על זה. וזה מה שיובל נגע קודם, שהאתגר הוא אפילו קצת יותר קשה. זה אתגרים שונים, מסוגים שונים, אבל לשמור על משהו לפעמים זה הרבה יותר קשה מלהקים אותו, בטח בתחושה. ואנחנו רואים את זה, דורות שלמים, היום מתחילים לאבד את הזיקה לארץ. מתחילים לאבד את ההבנה שאם אנחנו לא נהיה כאן ואנחנו לא נעשה את זה, אז אף אחד לא יעשה את זה. וההפך, יש אנשים שמחכים שאנחנו לא נעשה את זה בשביל שהדברים האלה יעברו לידיים אחרות. אז תראה לו. למה הוא צילם פה? הוא צילם הוא פשוט הסתובב, הוא היה סוג של צלם נודד. הוא הסתובב בכל הארץ, הוא צילם הרבה מאוד התנועה הקיבוצית. זה לא גינדר? יש משהו. לא יודע, לא הכרתי אותו. לא, יש משהו של גינדר. יש משהו דומה. יש משהו דומה. אבל מה זה מאחור? לא, אני חושב, אדי, שמאחור, לא. יכול לעלות. רגע, זה... אתה יכול להתקרב ולעלות. פה נמצא היום העדר... זה סומסום. זה הסומסום, אתה חושב? כן. זה לא איפה שהעדר שנמצא בדיוק בצד השני? זה לא א', לא. מה זה סומסום? סומסום זה פה. הוא היה כפר ערבי. שנקרא סומסום. היה. אף אחד לא גר פה, אבל יש פה כל מיני, יש פה באר, יש פה איזה קבר עתיק, ויש פה קצת עתיקות. וואלה, ומתי הוא נהרס? שאלה טובה, כן. לדעתי אני חושב שהוא ננטש ב-47, 48. אבל כל האזור הזה... והיום הוא פשוט, הוא עדיין קיים אבל נטוש? אין בתים שאפשר לראות, יש רק באר, יש שרידים. יש שרידים. היה איזה מפעל, והמפעל נסגר, והשותפים באו ורצו לקחת איזה שותף, בא ורצה לקחת את המכונות, והם היו חייבים כסף, אז בא מהכסף המשק ואמרה לי, בוא תעזור לי שהם לא ייקחו שום דבר. והמשאית שרצו לקחת את הדברים, זה היה משאית מהשטחים. זה המשאית מחברון. ואני אומר לו, אני בודק את האישור שהייה שלהם, והיה עד 5, זה היה 5 ל-5. אני אומר, חבר'ה, או שאתם מסתלקים מפה, או שאני קורא למשטרה, קורא למשמר הגבול, ואין לכם אישור להיות פה, האישור שלכם נגמר. והנהג מנסה לדבר איתי, ואני לא רוצה לדבר איתו, ואני קשוח, זה תסתלקו מפה, תסתלקו מפה. בסוף הוא אומר לי, תשמע, סבא שלי קבור פה. אני אומר לו, איפה? בסומסום. אני אומר לו, נו. הוא אומר לי, אתה נותן לי אישור להביא את אבא לקבר שלו? אני אומר לו, מה, אני צריך לתת לך אישור? תבוא. הוא אומר לי, באמת, אתה מרשה לי? אני אומר לו, בטח אני מרשה לך. מה, אני צריך לתת לך אישור? זה היה שטחים? כן. תבוא. זה סבא שלך, לא סבא שלי. הוא אומר לי, ואם עוצרים אותי, אני יכול להגיד שאדי נתן לי אישור? אני אומר לו, אם עוצרים אותך, תתקשר אליי, תקרא לי, אני אבוא. והוא בא? הוא בא, ואחר כך, באמצע השבוע, בן אדם מופיע עם כמות של בקלאווה, תקשיב, הוא הביא, ומה עוד אני יכול להביא לך? ותגיד לי מה אתה צריך. אני אומר, תעזוב, זה כאילו הרגשתי מאוד מאוד לא נוח בזה אין מה לעשות, כאילו אנחנו יכולים להגיד זה שלנו, זה שלנו, זה שלנו, ויכול להיות שהיינו לפני זה. אבל סבא שלו קבור שם, לא סבא שלי. ואיך אתה חי עם זה בעצם? כאילו...
שסבא של תמרה, זאת תמרה, וסבא שלה צילם פה תמונות, זה בכיסופים. ללי, תראה. ללי, תראה תמונה שם על הקיר. תראה תמונה יפה. רפאל, תראה טלוויזיה. הנה, כאן כתוב שער ברוכים הבאים. תראי איך לא היה פה כלום, אה? כן, כלום. כלום, סתם משטח. יש בזה משהו של, בגלל שזה קיבוץ מתחדש, זאת אומרת, שזה כמו מין הרגשה של, לא יודעת אם להגיד שליחות, אבל ללא ספק שמתיישבים במקום שהוא כבר קיים הרבה שנים, והאוכלוסייה ככה, יש את הוותיקים, אז ככל שיש יותר ילדים, אז זה מחיה את המקום, וזה... וכן, אני חושבת יש בזה משהו מאוד מרגש. להגיע למקום זה לא ראשוני, אבל עצם ההתחדשות של המקום זה משהו שאני מרגישה שיש לנו חלק בתרומה של התחדשות של מקום, שאם משפחות באמת לא היו מגיעות אליו, יכול מאוד להיות שהוא היה הולך וככה מתמוסס לו. ואת הקרקע בעצם אתם מקבלים בחינם. כן, למעט התשתיות, כן. אז בעצם, אבל אם כאילו אפשר כזה לתת איזה טייטל לסיבות שהביאו אתכם לכאן, זה כאילו מה, זה כלכלי, זה אידיאולוגי, זה קצת מכל דבר, זה גם וגם וגם. אני חושב שזה בעיקר בשביל שיהיה חיים נוחים ונעימים לילדים. נכון. שיהיה להם כיף. נכון. ובשבילם זה פה מאוד, מאוד טוב, מבחינה חברתית, מבחינת הבחוץ, הם כל הזמן בחוץ. בעצם הגדר שאתם רואים כאן לטובת פיתוח השכונה היא תזוז מעט מערבה. מה זה מעט מערבה? עוד קצת מערבה עד העצים, בכדי שבאמת יהיה אפשר להקים את כל 32 היחידות שעומדות להיבנות כאן. ומצד מערב אנחנו רואים את שכנינו, כן? ממול, אנחנו לא בדיוק יושבים ממול העיר עזה, אבל אנחנו יושבים מול ח'אן יונס. היריות זה מה? לא מזהה את זה עד כדי כך טוב, אבל או שזה הם או שזה אנחנו. שלום. הגענו. אהלן. היי. טוב. זה פעם ראשונה שהן כאן? לא, הן כבר ראו את ה... הם דווקא לא ממש ביקרו פה בשטח, כן. אז אתם יודעות מה זה הולך להיות פה? זהו, אז ממש עכשיו זאת הייתה הזדמנות להסביר להם שכאן ייבנה הבית. כן, גם עוד מעט השמש תשקע וזה... כן, שיתחיל קצת החורף ויהיו עננים, אז בכלל זה מראות עוצרי נשימה. נכון. לא, העיריות נגיד, איך הן כאילו מגיבות? האמת לא ממש מגיבות לזה. לא מתייחסות לזה. או שהן לא שומעות. לא יודעת. אמא פה בשגרה היא שקטה מאוד. ובעיתות מבצעים או לחימות, זה מעט פחות שקט, אבל אנשים יודעים שיש לזה פתרון. כלומר, יש התארגנות סביב זה. ורק טיפה שלום, ללא ספק יעשה את זה המקום הכי טוב במדינה. זה טיפה שלום, או שלום או שלא שלום. טיפה, אפילו טיפה. אפילו טיפה, אפילו קצה חוט. אמא כאן. אתה רוצה ללכת? מה כבר נסעה? אבל יש כאן גדר, מאמי, אנחנו לא יכולים לעבור. אין לנו מפתח. לצאת אי אפשר לצאת, מאמי. אין מפתח. בוא, אנחנו נלך לנו. בוא נלך. נתפוס את מאמי.
עיוורון מענג. הריסה אמהית רכה. השמש נלחמת במגן הביטחון של החדר שלי, ואני זוכה רק בברחת החום שלה. האור משחק מחבואים עם הצללים. שרירי הרשתית שלי מסננים את חוסר הצדק. מי שמני? מי עיוור אותי? עזק אותי בשרשרת כבדה מזהב ויהלומים. מכר לי תמונה של חלב ודבש. או שהייתי אני. בוחרת תמיד במפואר רק כי אני יכולה. זוכה לא לראות את הסבל, את חוסר המזל שנעשה על ידי עיוורים כמוני. כנראה שזאת הייתה אני בכל זאת, מתעלמת מהפשעים של עצמי. אני מתעטפת בשמיכה של שלום, והולכת לישון. לתמיד. עיוורון מענק. מי עברני? קשר אותי בשרשרת של זהב. או שזאת הייתה אני. הולכת לישון לתמיד. לתמיד. אני מחפשת את עדנה. אנחנו לא כזה דומות, לא? לא נראה לי. שכן, ואני מכחישה. אמהות ובנות, אנחנו יודעות שזה לא פשוט, אבל את מאוד דומה לה. כן? אז את זוכרת את אפרים? לא, שוב, אני רק זוכרת ממש את הלילה הזה שהיא באה והיא אמרה לי שהוא מת. את זוכרת? זה הזיכרון ילדות הראשון שלי בכלל. וואי, גם מדהים, מדהים. שכשאנחנו מגיעות לכל מקום שאנחנו מגיעות, שאנחנו לא ממש קרובות ושייכות, אנחנו לא יכולות לשכוח את זה שאנחנו חיצוניות לו. ואנחנו תמיד נסתכל על זה מנקודת המבט שלנו, עם הידע שלנו, עם כל מה שבעייתי בזה, זה שזה נקודת מבט חיצונית. מה את חושבת שאפרים היה מצלם היום? היום הוא היה מצלם אותך. יש לו סדר העדיפויות. לא היה לי, את יודעת, כמו כל העניין פוליטיקה ומשפחה, ובכלל הדור שלי, אולי פחות הדור שלך, אנחנו חיינו, גדלנו על מציאות מסוימת, ותוך כדי זה גילינו שהיא לא נכונה. כן, גם שלי. זו ההיסטוריה גם שלה. זאת אומרת, אני הייתי בצבא, את גם היית בצבא? אני בצבא בעצם התחלתי לשנות את ה... אוקיי, גם אני בסוף הצבא. כן. אז כאילו אתה בא לצבא, ואתה לומד היסטוריה, ואתה לומד גיאוגרפיה, ואתה מסייר בארץ, ומראים לך, ולומדים אותך, ופתאום יש סדקים, ואתה מתחיל לשאול שאלות, וזה בתוך המשפחה, ואתה צריך להתמודד עם פשעים שהדורות הקודמים עשו.
מצאתי את היומן שלו מהתקופה של ההכשרה, שהוא היה בשומר הצעיר, ב-32, לפני שהוא עוד בכלל מגיע. הכל ביידיש כמובן, אז אני... Ein Begehren verlangt, fehlt jetzt durch mein ganz Wesen. שאיפה אחת ותביעה אחת ממלאת עכשיו את כל הקיום שלי. כל כך חזק, כל כך ברור, כן? תראי, הוא לא אומר כל כך מפורשות מה, כן? אבל התחושה היא של חוויה רגשית מאוד, מאוד חזקה, שהיא קשורה לנוף, שהוא יודע לתאר אותה טוב, כן? אבל זה כאילו, זה לא רק יש רעיון, יש הוויה של התמסרות למשהו חדש. מה בעצם משך אותם פה לישראל ספציפית? תראי, הם לא היו אנשים דתיים, אבל באיזשהו מקום בראש היה תנ"ך, והיה כל ההיסטוריה היהודית. וזה לא היה איזשהו ניגוד בין התנ"ך וההיסטוריה היהודית לבין זה שהם לא היו דתיים? זאת אומרת... תראי, עבורם זה לא היה ניגוד. אבל כיום, אם אנחנו עושים קפיצה מאוד גדולה, אז אפשר הרבה לדבר איפה הניגוד לאן כל כוח מושך. כי הדברים מאוד השתנו בצורה קיצונית, כן? ואתה חושב, אתה אומר שזה בעצם מאוד מאוד השתנה, והיום זה כבר לא באמת כמו שזה היה בתקופתה. אתה חושב שזה בעצם הסוג של הסתירה הזאת שהייתה בלתי אצלם, אבל הם כן הכילו אותה. אתה חושב שאפשר היה לקחת את זה למקום אחר מאיפה שלקחו את זה היום, או שזה היה בעייתיות שמלכתחילה כאילו את ה... התנ"ך עצמו זה ספר דתי. יש מרכיבים של החיים הרגילים, של היסטוריה, של חברה, של ספרות. אז יש פה עניין כזה שאתה משתמש בספר דתי ואתה לוקח מרכיבים מסוימים שטובים לך, ואתה עושה שבר עם השפה שיהודים דיברו, שזה היידיש. אז הניגודים האלה, הסתירות האלה, הן מאוד חזקות. היה מישהו שטען שאם היו ממשיכים עם היידיש, ייתכן שלא יכלו להתנתק מאירופה, כי היידיש הייתה מאוד שולטת, ופה הם רצו מקום חדש, שזה ארץ ישראל, עם סביבה לפעמים עוינת, ולעזוב את הכל. אם יש לך שפה חדשה, זה עוזר לך להתנתק מאסוציאציות, מגעגועים. תארי לעצמך מה זה נקרא לעזוב הורים, אחים, סבים, מקומות שאתה היית, ופתאום להיות במקום שהוא חדש לגמרי, קלימה, מזג אוויר לגמרי אחר, כן? אז הנושא של השפה הוא מאוד במרכז של המהפכה הזו, עם פלוסים ומינוסים. ומה שאני אומר זה שאם הגישה ליידיש לא הייתה כל כך קיצונית של שלילה, כל הבנייה בארץ הייתה יכולה להיות יותר אנושית, יותר חכמה. אבל הפסילה, שזה היה לפסול את האנשים, לא רק את השפה שלהם, הייתה כל כך טוטלית, שנבנה פה חברה שיש לה הרבה דברים מאוד מאוד יפים, ויש לה בעיות שצריך להתמודד איתם בצורה רדיקלית, כדי להביא תיקון. והתיקון העיקרי זה מה שאת עושה עכשיו. ברגע שאת, דרך החיפוש, דרך המחקר ודרך הטקסטים האלה, את מתחברת לחיים שהיו, את באה ואת מגלה עולם ומלואו שלא היה צריך להימחק. הוא לא נמחק רק בגלל הנאציזם ומלחמת העולם השנייה, זה נמחק עוד קודם לכן בצורה מודעת. תמרה, זה קרה מזמן. אני מספרת לך את הדבר כפי שאני זוכרת את פרטיו, וכפי שהבנתי אותו אז. אלה גם זיכרונות שרציתי לשכוח. אני חושבת שהייתי בת 7 או 7.5 כשאפרים ואחיו יצחק רבו ונפרדו. לא ידעתי מה הייתה סיבת הריב, וגם היום אני לא יודעת. פעם רציתי אולי לדעת, היום כבר לא. אבל אני יודעת שהריב הזה שינה את חיי.
ובעיקר את חייו של אפרים ואת חייה של מרים. אפרים עלה ארצה בשנת 1933, כחלוץ וכחבר השומר הצעיר. אחיו הצעיר ומשפחתו, אשתו ושני ילדיהם, בן ובת, עלו אחרי המלחמה. אפרים הכניס את אחיו כשותף בצלמניה שלו, ולימד אותו את המקצוע. כשהייתי בערך בכיתה ב', התפרץ הריב בבת אחת, וכמו מהיום למחר, הכל השתנה. היי, אפשר אותי לדבר עם שרון? זאת שרון? היי שרון, מדברת תמרה ירדה. סטילה. כן. שלום? היי. כן, האמת, השארתי לך הודעה אתמול, אני לא יודעת אם קיבלת אותה במקרה. אני לא מצליחה לשמוע. אוקיי. אז זהו, אז אמרתי לך שאנחנו לא מכירות אמנם, אבל אנחנו קרובות משפחה. לא, זה סוג של פדיחה לארץ. כן. זהו, אני הנכדה של אפרים בעצם, ואת לדעתי הנכדה שלי. וככה, אז מן הסתם גם, זאת אומרת, הבנתי גם מרן וגם מאמא שלי, שבעצם סבא שלך גם צילם, גם יצא שאת זה, שלא ידעתי בכלל לפני. ותהיתי אז, גם אם יש לך במקרה אולי צילומים שלו, וגם אם את יודעת ככה דברים אולי לספר לי, או נוכל להיפגש. הטרגדיה הרבה יותר גדולה, חוץ מהנתק הזה, זה שהאחר מסבא שלי לא נשמע. היי. תודה כיבול. וואלה? כן, היי. היי. נעים מאוד. נעים מאוד. בהוויה שלי, לי כאדם, זה משהו שהוא בלתי נתפס בעיניי. במקום שגדלתי של משפחה זה מעל הכל. לא זכרתי שיש גם כאלה דברים. אז אני שמחה שאת פה. התמונה של אבא שלי מהגימנסיה. וואו. איפה הוא? איפה שהכלב. עם הכלב? מאוד אהבתי לזה. וזה החזית של הפוטו שלו? כן, כן. תגיד, אז מה בעצם הייתה הסיבה של הריב? אני לא יודע בדיוק, אני... 54 הייתי בכיתה ד'. לא מוסמך להגיד כזה דבר, מה אני יודע? עדנה, אמא שלי, סיפרה לי זאת אומרת, היא לא יודעת את הסיבות של הריב, היא לא ממש זוכרת לפי מה שהיא אומרת, אבל היא סיפרה לי מה שהיא כן יודעת זה שכל העניין הזה היה ממש ממש טראומטי עבורה. בשבילך זה גם משהו לא, זה לא היה מרנין לב, זה בטוח. דיברו פה ושם, אבל זה לא... אני לא יודע להגיד כמה או איזה טראומטי זה נתפס, אני לא... בטח לא בכיתה ד'. מתפלא שעדנה זוכרת, אני לא יודע, אני חושב שהיא צעירה ממני בשנתיים או 3. לא יודע בדיוק כמה. ולמה בעצם המצב הזה של הנתק בין שני החלקים של המשפחה נשמע או... להתחיל להשמיץ? לא, ההפך, דווקא למה, אבל לא היה איזשהו חיבור אחרי זה? אני לא יודע, תשמעי, סמי למשל, הדוד שלך, למד שנה מעליי בתיכון, הוא ירד משאר כיתה אליי. הוא לא דיבר איתי. באמת? ממש לא. מה? בכיתה הוא לא דיבר? הוא לא דיבר איתי, לא בכיתה ולא אחרי הכיתה. מבינה, אתה מאוד ממופגן, לא... אתה חושב שאבא שלך שעולה בעצם כבר לא מתוך האוטופיה הזאת, אלא בעצם מכוח הנסיבות אחרי המלחמה, אתה חושב הוא לא עלה משום כוח נסיבות, הוא רצה לנסוע לקנדה. כן? אמא שלי אמרה לו שיכול לנסוע רק לבד. כן? כן. למה? כי רצתה ישראל, אז זה למה. ולמה הוא לא רצה? אני לא יודע אם הוא לא רצה, אני חושב שעדיף את קנדה. סיפורים. ואתה חושב אבל שבעצם זה גרם לו לצלם, נגיד, את ישראל אחרת מאשר אפרים צילם את ישראל? זאת אומרת, זה שהוא באיזשהו מקום לא היה לו את האידיאליזציה הזאת של ישראל, כמו שכאילו לאנשים שעלו... אני חושב שוואן שהוא עלה, אז הייתה לו אידיאליזציה גדולה מאוד. כן?
כן. אנחנו קיבלנו חינוך מאוד מאוד פרו-ישראלי, כולנו. זה לא קל כשאף אחד לא יודע, תחשבי ש... את לא באת לפה ואמרת, אוקיי, תקשיבו, אז הנה אני אשלים לכם עכשיו את הכל, לא, הוא שואל אותי כל הזמן, אני אומרת לו, לא יודעת. ומסתבר שרק בצד שלנו לא ידעו, ואת יודעת הכל, גם את לא יודעת, וזה היה ככה מין קשר שתיקה מוחלט שכזה. טוב, את רוצה שנאמץ אותך? אין לנו בעיה. מפריז זה קצת רחוק, אבל... השימור הוא זה שמחזק נרטיבים מסוימים. ולא תמיד אנחנו רוצים לחזק את הנרטיבים האלה, לפעמים אנחנו רוצים להשכיח אותם. וביפו אכן זה קורה, יש יותר השכחה מאשר זיכרון. אנחנו נמצאים אמנם ביפו, אבל בשכונה מסוימת מאוד ביפו, שהיא השכונה האמריקאית, הגרמנית אמריקאית. וכאן השימור איכשהו יותר נוח לנו. למה? משום שאין את הקונוטציות של הערבים. ואז אנחנו מעדיפים לזכור את הגרמנים ואת האמריקאים מאשר לזכור את הערבים. וכשאתה אומר שיש בעיה עם לשמר את הנרטיב של הערבים, שלנו לא נוח, למשל הטמפלרים, גם יש להם קשרים היסטוריים, למשל לגרמניה הנאצית וכו', זה לא מפריע פה? זאת אומרת, רואים את זה גם במקומות אחרים, את היום את השימור של הטמפלרים, סהרון, תראי, את נוגעת בפרדוקס. פרדוקס לא קל ולא פשוט, ולא יודע אם עכשיו נוכל לפתור אותו, אבל בסיכומו של דבר הרבה יותר קל לנו להתמודד עם זיכרונות גרמניים מאשר עם זיכרונות ערבים. ראשית, משום שהגרמנים שבנו את המושבות האלה, גם את שרונה וגם את כל המושבות, היו במאה ה-19, הרבה לפני שמישהו בכלל חשב על הנאצים. שנית, היה איזשהו תהליך של השלמה, של הבנה, של לא יודע, לא אגיד מחילה, כי זו מילה גדולה מדי, אבל בוודאי היה תהליך. ואנחנו יודעים להתמודד, אנחנו להסתכל מול הטראומה הזאת בפנים ולהגיד, אוקיי, זה מה שהיה, בוא נדע להבחין בין הארכיטקטורה לבין אותה פוליטיקה ומעשים מזעזעים שקרו בזמן מלחמת העולם השנייה. עם הערבים אנחנו בסיפור פתוח. השימור הוא ראי של כל התופעה הזאת, הוא לא עומד לבד בחלל. יפו כולה עברה שינוי ממקום של מגורים למקום של תיירים. ופה אבל ביפו יש איזשהו משהו שאתה יכול להגיד, וואלה, בכל זאת הצלחתי משהו, או ש... לא. אבל אתה בכל זאת מאמין שעדיין עדיף כאילו לשמר גם במגבלות האלה, כאילו לא... כן, אני בוודאי, אני מאמין שתמיד כדאי לשמר, משום שאם אתה לא משמר זה לא רוורסבילי. ברגע שהרסת בניין הוא כבר לא קיים, הזיכרונות כבר אפשר להדביק איזה זיכרונות שרוצים למגרש הריק. ברגע שבניין עומד, לא משנה כרגע באיזה מצב, עדיין אנחנו מצליחים לראות צריכים להבין בין השורות את ההיסטוריה של המקום הזה. אני אדריכל ואני עוסק בדברים פיזיים, בבניינים. מבחינתי מה שחשוב שהבניין יעמוד. הפרשנות שאנחנו נותנים לו היום, היא תהיה פרשנות שונה בשנים הבאות. אנחנו לא יכולים לשמור על הפרשנות, כי הפרשנות זה משהו שמשתנה. הדברים בשימור, אתה כמו בהיסטוריה, לא יכול לראות רק נקודה, אתה חייב לראות רצף. ואני מאוד אופטימי, כי אני מסתכל על הרצף העתידי, הרחוק אולי, שהוא לא ריאלי היום, אבל הכל אפשרי. זה טוב לשמוע. כן, בטח.
אז אביג'ון, ממתי אתה פה ביפו? אני משנת 1953. ונולדת פה? הגעתי כפליט ליפו, אני יליד תל אביב. זה בית שלישי כבר שאנחנו עוברים. הבית שלכם או? באותו שכונה, לא, בית של עמידר. רוב הבתים של עמידר פה. כלל הבתים בעג'מי פה הם שייכים לעמידר. שמה זה אומר? כשהאוכלוסייה המקומית הייתה גרה במקומות אחרים, העבירו את כולם לתוך הגטו, עג'מי, והיה חסום בגדרות תיל. שזה מתי קרה? כשזה היה גטו? זה בשנת 49, בשנים האלה, בשנים התארגנות המדינה, כן. והתהליך של הייהוד של יפו זה תהליך טבעי או שזה אקט מכוון? זה אקט פוליטי לכל דבר, כן. זה כיבוש זוחל, מה שנקרא. אוקיי? כיבוש זוחל, בלי לערער את היציבות, בלי לערער את הרגשות של האוכלוסייה, כי כבר נבנה עם השנים פה מין נסטאפים, כן, מקומיים, שמשרתים את הממסד בלי לדעת ובלי כוונה, אבל הם משרתים. כן, יכול להיות שאין התנגדות בכלל בעצם. אין התנגדות, כן, אבל מה גרם להם שאין התנגדות? זה העוני וההזנחה. ואתה בעצם כאן, הבית שלך בעג'מי זה... אני עמידר גם כן, אני בהליך משפטי איתם היום. ואתה מאמין שתצליח להישאר פה בבית בעג'מי? מה אני אגיד לך, אני אוהב את עג'מי, אני אוהב את יפו, אני אוהב את הים של יפו, יש לי קשר, כן, רוחני, נפשי, מה שאת רוצה, כן, לאזור הזה. וזה הגיוני שהוא היה, כאילו, זה משנת 33, זה נורמלי שיהודי אז הסתובב פה... כן. וכי הרבה, מהצילום נגיד בתל אביב, אז יש הרבה קלוז-אפים וכאלה שהוא עושה של אנשים, וכאן זה נראה כאילו שהוא מן הכל מרחוק כזה, כאילו שהוא מפחד כן. הכל השתנה היום. הפכו את זה, כפי שאמרתי, לבית מלון צף, וזה חבל, הוא מאבד את הצביון האמיתי של השורשים של הימאים האמיתיים פה. אבל יש פה דייגים, לא? שם, חלק של הדייגים זה שם, יש המון דייגים, אנחנו חווים אותם מאוד, אנחנו גרים פה. כמה זמן את פה? 1.5 שנה. ביפו יש לה אנרגיה מדהימה. מדהימה, בחייך, כן. יש פה מציאות שהיא מורכבת, אבל מאוד מאוד מרגשת ואנושית. זה היה אופי שונה, היום אין את זה. אפילו הספינות מפלסטיק הפכו להיות, פיבייר וכל מיני. שאלה, לא, בצלת לא תקופה. Go box by box, from the beginning, each box finish, tie off, go to the next box.
וואו, כמעט שנכנסתי מהקלנועית לתוך הבניין. לא הבנתי מה פתאום ירד ומגיע אלינו. אני יודע שהוא איננו. אז תראו כאן, אני לא יודעת אם אתם אולי מזהים מישהו, יש הוא צילם פה בשער הגולן, זה מהארכיון של שער הגולן. לא, זה לא בננות, זה בכרם. זה בכרם. ויש עדיין כרמים? רק בננות לא היום? בשער הגולן. כי עכשיו צילמנו דווקא בבננות, אבל היו רק... לא, אבל אני עבדתי, זאת אומרת, הגעתי לבננות אחרי הצבא. עבדתי קצת לפני הצבא בתיכון. עכשיו זה לא חברי קיבוץ שעובדים בבננות, צילמנו שם. יש צעד, יש צעד, והעיקר היום זה בדיוק מה שאני אמרתי לך. מה? עם העניין הזה שזה כבר לא, זה לא אותם אנשים. זה בעיה? כן, בהחלט, אני רואה את זה בתור בעיה. למה? כי אנחנו מאבדים את הצביון שלנו. גם הקיבוצים מאבדים צביון. זה בכנרת? לא, זה בריכות דגים. זה בריכות דגים. כן. זה למטה. היום כבר אין. אין? למה? המיקום שלהם. ייבשו אותם, לא היה מים. באמת? זה לא... כבר לא היה רנטבילי. הממשלה מייבשת את את מה? את הארץ. למה? כי סוגרים את החקלאות. באמת? אין שום ערך לחקלאות. זה הבתים של הכפר. של איזה כפר? הכפר קרם, כיום זה כפר ירדני. היה יישוב מאוד קטן של אנשים שעסקו בחקלאות, וכתוצאה ממלחמת השחרור, הרבה פליטים שחיו כאן באזור צמח, באזור הקרוב, הם עזבו את המקום ועברו את הגבול לכאורה, שלא היה, אבל היה, כל זאת עברו, והתיישבו ליד. פליטים מאיפה? פליטים מצמח, מהיישוב הערבי צמח. צמח זה כאן, בקרבת מקום. אבל מה דעתכם, נגיד, אם חלק מהם היו רוצים לחזור לצמח, נגיד? אין, לא קיים המקום הזה. לחזור, אבל פה, נגיד לקיבוץ, הייתם מקבלים כמה בקיבוץ? או שלא? אין מצב. למה? אין מצב. למה? כי זאת החלטה פוליטית שלא מחזירים פליטים. לא, אבל לדעתכם, עזבו פוליטית. לא, אין לדעתנו, מה זה לדעתנו? למה להחזיר אותם? סתם, אם הם רוצים, כי כאן הם גרו לפני. מה שהיה, זה היה, נגמר הסיפור הזה. תראי, אם את שואלת אותי, הייתי מקבל אותם ברצון. אבל לא שואלים אותי. הדברים נראים בצורה לגמרי שונה. יש אנשים שהיו הורגים אותי, היו שומעים אותי עכשיו מה שאני מדבר. מה, אנשים בקיבוץ? כן. אז אל תדבר, אל תדבר, כל מה שעולה בראש. men thấy của điểm rồi, ban kìm điểm rồi. Nè, mà có lẩu kháo, ở nhà kia lẩu. Thầm mày chính thầm gặp chân đai. Thầm mày chính thầm gặp chân đai.
אני כאן. בן כמה אתה? פה בתמונה? בתמונה הייתי 25, משהו כזה. זו התמונה שלי כאן. עם הכפייה? כן, כן. אז בעצם ב-51 אתם מקימים את הגרעין הזה שלכם? כן, אז אחרי זה אנחנו, היה לנו קשר עם השומר הצעיר, החלטנו להקים תנועת נוער בשם הנוער הערבי החלוצי. ארגנו מחנות עבודה בקיבוצים בשביל התלמידים בקיץ, ביקורים הדדיים. זה היה תקופה טובה מאוד. ומה היו המטרות שלכם אבל בעצם? ניסינו ללמוד משהו מהשומר הצעיר. אני מאוד התלהבתי לחברה השוויונית בקיבוץ, וזה אחד ההישגים החשובים בעולם, לא רק בישראל. אתם רציתם בעצם להקים קיבוץ ערבי? כן, אנחנו התלהבנו לזה. למה בעצם לא הצלחתם להקים קיבוץ? השומר הצעיר יש לעם היהודי ומוסדות לאום, יש קרן קיימת ויש סוכנות יהודית. מי שנותן אדמה ויש תומך בכספית. לנו, אנחנו יתומים, אין לנו לא קרן קיימת ולא סוכנות. ולא רציתם להצטרף לקיבוץ משותף, לקיבוץ איתם בעצם, שיהיה... לא ניסינו, חשבנו להקים קיבוץ ערבי. אבל השומר הצעיר לא ניסה להילחם בשבילכם? לא, ראיתם חלק מהתנועה, לא? הוא לא יכול, אדמת לאום, הוא לא יכול, השומר הצעיר לתת לנו אדמה של קרן קיימת. והכפייה, אבל זה... אנחנו הוספנו לחולצה השומרית את הכפייה והקל, כלבוש לאומי. לקחנו אותה חולצה שומרית, כלבוש התנועה, והוספנו את הכפייה והקל. ומה זה הקץ למדיניות האפליה, שוויון מלא, ערובה לביטחון, כל זה? בסביב מה זה היה? בגלל איזה נושא כתבתם את זה, את הכרזות האלה? טוב, היה תקופה של ממשל צבאי, ונלחמנו בממשל הצבאי. רצינו ביטול הממשל הצבאי. הממשל הצבאי ממש סגר את הכפרים הערביים, אסור לצאת אלא עם רישיון, לקבל פספורט בשביל לצאת מהכפר. באמת? מה, לצאת פה מהתחום של הכפר? כן, מהכפר, זה צריך לקבל רישיון. How much of this to do? How much? What do you mean? Like, you have to do a lot of this. Well, we have to do everything. Where do you come from? São Paulo, Brazil. Not Zen. Not what? Not Zen, not calm. Ah. There. So you came basically here to Israel and to the kibbutz to have calm, or? No. No. But what is the importance of the Tnuah today? Like, sorry, I can't answer this. I also do this question to me. I don't have the answer. so you do it, but you question yourself while doing it? Why? What are the questions you have in your mind? Ai, cara, que bosta. What is the relevance of the Tnuah today? Why we educate these people? I mean, why do we educate just Jewish people?
why don't we open the Tma for another people if you want to really change the world? Why are we still educating people there? Like, it's like a group, like a small group. And like, even like in Brazil, in South America, like our Hanihim is not like, they are rich people. Like, you know, you can bring a change to these people in their lives. But I think if, for example, if you really want to change the world or do a revolution, social justice, anything that you want, it's better opening this for the world, and mainly educating people that are in lowest levels of the classes, you know. אז רגע, אתן שתיכן הייתן בשומר הצעיר, ז'נט רבה? אני הייתי בשומר הצעיר בקולומביה. בקולומביה? כן. ומתי הגעת לפה? אני הגעתי ב-67 להציל את המדינה במלחמה ההיא, ששת הימים. להציל את המדינה? מה זה אומר? זו הייתה מלחמת ששת הימים, אז באתי להתנדב, התנדבתי, הייתי בשומר הצעיר, התנדבתי, באתי לכאן. למה? מה משך אותך פה? טוב. אם בישראל, רק בקיבוץ, אוקיי? אז הסוציאליזם משך אותי, וההיסטוריה, כאילו, להתהלך באותו מקום ששאול המלך הלך, זה משהו. אז זה מסיבה דתית? לא, לא דתית. של זהות נאומית, לא דתית. דיברנו קודם עם אחרים שאמרו נגיד שהם רוצים לעשות קיבוצים במדינות שמהם הם באים, בניו יורק, בספרד, ומה דעתך על זה? אנחנו לא אינדוקטרינציה, לא עושים. הם באים לכאן לחיות את החוויה הקיבוצית וללמוד ממנה מה הם יכולים לעשות. אם מה שהיא מבינה זה שהיא צריכה לעשות קיבוץ בברזיל וזהו, קצת חבל. רוב העם היהודי צריך להיות בארץ ישראל, זה אחד מהמטרות שלנו, אז עוד לא הגענו לשם, כן? כשרוב העם יהיה פה, אז אנחנו נהיה מרוצים, בינתיים לא. לא, תעלה לנו תנובה שזה בעלות של כל הרפתות של המדינה, שזה היה קיבוצים, מושבים וגם חקלאים. ומי את חושבת שזה בעל של תנובה היום? מחשבה, תגידי שני דברים. אין לך מושג. ואם אני אגיד לך שזה הסינים, זה מרגיע אותך? מרגיע? מרגיע? לא. לא מרגיע. אוקיי, זה, אנחנו עכשיו בידיים של הסינים. כל המחלב שלנו הוא בידיים של הסינים. אבל אני לא מבינה, הבעיה זה הסינים או הבעיה זה אנחנו? הבעיה זה שאנחנו לא שומרים על הדברים שלנו ונותנים את זה לאחרים, לזרים. זאת בעיה קשה מאוד. למה אני צריכה לדבר על זה בכלל? ואני לא מבינה למה את עושה לי את התישול הזה. Okay, we want to start now. Yeah, so we're going to start off with a game, as always. I'll explain this game in English, and Tish will translate to Spanish or Portuguese. This is some delicious food, chocolate wafers, and you have the chance to eat this. If no one puts up their hand, you get to share this. Everyone gets to share this. Everyone gets one or split up, however. If more than one person puts up their hand, like 2 or 3 or 4 or whatever, nothing happens, and these go back into the kitchen, and Fish and I will eat them. If only one person puts up their hand, they get all of the wafers, and no one else does. Okay. All right, when I count to 3, if you want to put your hand up, put your hand up. 1, 2, 3. Put it down. All right. Everyone open your eyes. I will tell you, 6 people put their hands up. 6 personas levantaron la mano. 6 personas. I'm a bit disappointed. Why? Because I don't know, like that Noah has this way of showing Israel something like that you will adore, and I do. But besides that, I also look at like the ideological thing
like the ideological part and history of Israel. And people in Latin America, they taught us to Aliyah, like to make Aliyah, to like love Israel, learn more about Israel, like think about it in a critical way, question every action the government makes, and like distinguish between like the government now and like what Israel is as a country and what it means to the Jewish people and the rest of the world. But yet here, when we interacted with many people of the Israeli Tnuah, like we found out that this is not what they do. Like the society is different here, and that's why Hashomer shapes to it. Like here, Hashomer shapes literally to society, while in Latin America, Hashomer just like fights against it. I hope that maybe at the end of my process something will change in my mind or in the perspective I see Israel. Why do all of you want to change your mind about doing Aliyah? I don't know, because I don't want to be stuck with my ideas. I want to keep an open-minded and see. Maybe for now I don't have like a really great perspective about Aliyah and coming here, because I've always seen it like escaping from our reality, and like people come here because they're afraid of living in Europe, or because they in Europe they don't find jobs, and so they say, okay, let's go to Israel. We have like this right, this birthright to come here, so why not? Let's go there. I think it's very important not to like make Europe an Europe without Jews, and because people are getting used to not seeing Jews around. עיוורון מענג, הריסה אמהית רכה. השמש נלחמת במגן הביטחון של החדר שלי, ואני זוכה רק בברחת החום שלה. האור משחק מחבואים עם הצללים, שרירי הרשתית שלי מסננים את חוסר הצדק. מי שמני? מי עיוור אותי? עזק אותי בשרשרת כבדה מזהב ויהלומים. מכר לי תמונה של חלב ודבש. או שהייתי אני, בוחרת תמיד במפואר רק כי אני יכולה. זוכה לא לראות את הסבל, את חוסר המזל שנעשה על ידי עיוורים כמוני. הגעתי ליוסף איליאס. נעים מאוד. יוסף, אני מתקשרת כי הבנתי שאתה מחזיק את האוסף של הצלמת קרימה עבוד. כן. סבא שלי היה צלם של התנועה הציונית פה משנות ה-30, וראיתי באינטרנט שקרימה גם כן צילמה פה בשנים האלה. אני לא חושבת שהם נפגשו אף פעם, אבל הייתי ממש שמחה לראות את נקודת המבט שלה בתור פלסטינית, כי יש דברים שסבא שלי אולי לא צילם. שלום, שלום. כיפק. היי, מה שלומך? טוב. כן. מה איתך? בסדר גמור. אתה רואה את הציור? נייס. היא הייתה מכוונית של הצילום, וגילתה את עצמה שהיא אוהבת את זה כל הזמן, ואז אבא שלה הפתיע אותה ב-1913, הביא לה מצלמה, ואז התחילה בקריירה שלה כצלמת ראשונה. בת כמה היא הייתה, אתה יודע? היא הייתה, אם אנחנו עושים חישוב, הייתה 13, הייתה בת 20 משהו כזה, כן? בת 20 אז הייתה. והתחילה להצטלם. ואת יודעת, כערבייה הראשונה, שזה ממש אוונגרדית,
וממש לא גילו אותה עד אולי רק לפני 2-3. מה שמעניין אצל קרימי שהיא צילמה בזמן לא הנכבה ולא המלחמת השחרור וכלום, ולא הערים ההרוסים ולא המשפחות האלה שנדדו ואלה שהיגרו ואלה שעזבו את הבתים שלהם. היא ציירה את החיים הרגילים, החיים האורבניים והכפריים שלה, שחיו אז, כי היא נפטרה ב-1940, עדיין לא היה שום עניין, הפוליטיקה הייתה מאחוריה, היא צילמה את ארץ ישראל, הנופים שלה, אנשים שחיו כאן, לא משנה מה כל הסכסוך שהיה מסביב, היא צילמה אנשים רגילים ופשוטים. זה צילום של נצרת. זה שלושת האחיות שלה, זה צילום יפה. תסתכלי, לבושות ומחזיקות בספר, הרי הם נשים מאצולה שיודעות ככה לקרוא ולכתוב, הנה, זה החותמת. החותמת שלה. איך שרואים את כל זה התמונות. ליידי פוטוגרפר. כן, ליידי פוטוגרפר. זה פורטרט אישי שלה. אז היא הציבה את המצלמה וצילמה את עצמה? אני לא יודע איך היא עשתה את זה, אולי מישהו צילם אותה, מישהו ככה, סלפי כזה של שנות ה-20. תסתכלי איך הם התלבשו ב-34, איך אנשים נראו, כי כל פעם מה שחשבנו, איך כולם היו עם הכפיות ועם החטות ועם הכל היום. בצילומים של סבא שלי, הערבים היחידים שרואים זה כפיות ו... כן, הם ממש נראים כאלה, כל האצולות האלה, כל הארמונים והתלבשות. ולמה זה השתנה? השתנה כי אחרי המלחמה הכל השתנה. אפילו עכשיו היום זה להפך. אז הייתה מגמה בכל העולם הערבי, לא רק כאן בפלסטינה או בארץ ישראל, הייתה גם במצרים, הייתה גם בלבנון, הייתה גם בסוריה. כאילו המשפחות רצו להיראות אירופאים, ומאז, אבל עכשיו היום השתנה, כאילו אתה מחפש את הזהות שלך יותר ויותר. Hi, hi, is it Shmuel? Yeah, hi, my name is Tamara, I'm the daughter of Edna, Erde. Do you want to speak in English or Hebrew or... Okay, אני מפריעה לך? אני מפריעה לך? שזה... תמרה. כן, אני הבת של עדנה, אנחנו לא באמת מכירים, היא גם לא יודעת האמת שאני מתקשרת אליך, אבל אני עושה... סליחה? אוקיי, אז אני פשוט... אז שאני אשלח לך מייל וננסה אולי לתאם לדבר בסקייפ נגיד? הלו?
כותבת שאת לא ממש מבינה את הקשר שלי עם האחים שלי. איך היה הקשר כשהיינו ילדים? מתי קרה הנתק וכו'. אין שום אירוע מסוים שקרה שבגללו היחסים שלי עם אחי הם כפי שהם. לא הייתה מריבה או ויכוח. אחי האמצעי שמואל נולד בתחילת 1944, לקראת סוף המלחמה. הוא נקרא שמואל על שם האח הגדול של אפרים, שאז כבר היו ידיעות שהוא אינו בחיים. הניתוק המשמעותי החל אצלי, כשהוא ואשתו התחילו להשמיץ את אפרים. בכל הזדמנות הייתה להם ביקורת עליו. לא שאפרים היה מושלם, וגם לי הייתה ויש ביקורת בהקשר עליו. אבל לא יכולתי לשמוע את הטענות שלהם. מה גם שידעתי שבעצם כל מה שיש לי, וגם לאחי, המשענת הכלכלית שלי, זה בזכות האבא שלי, מהעבודה הקשה שלו כל השנים. הבנתי אז, ואני מבינה גם היום, את החשיבות של מה שקיבלתי מאפרים. היי, תגידו, יש לכם מושג אם זה כאן? אם זה המקום? וואלה, אני ממש לא בטוח. אתה יודע מה כתוב כאן? כאן מצד שני. אתה יודע לקרוא? יודע טיפה. מישהו יודע ערבית? מה זה? אני לא למד ערבית בבית ספר. לא. ערבית, רק יפתח אלבר. את שואלת אם הרגשנו שינוי במציאות בארץ. אני חושבת שכן. לפני המלחמה, המצב הכלכלי בארץ היה של מיתון ואבטלה. אנשים עזבו את הארץ ויד דכדוך. הבדיחה שהייתה ידועה בתקופה הזו שלפני המלחמה הייתה, מי שעוזב אחרון את שדה התעופה לוד, שיכבה את האור. אפרים היה כמו תמיד פסימיסט. אבל הייתה אצל אפרים גם ההתרגשות. בייחוד אני זוכרת את ירושלים. הוא אוהב לבוא ולצלם את המראה של ירושלים כפי שהוא נחשף אחרי המלחמה. הפנורמה שנפתחה לצופה מהצד המזרחי של העיר. מפא"י ומפ"ם איבדו את השלטון ב-1977. היה לאפרים קשה לקבל את המהפך. את שואלת מה המקומות האחרונים או הדברים האחרונים שסבא צילם. אני חושבת שבשנות חייו האחרונות הוא כבר לא צילם. הוא כבר לא נסע לשום מקום. הוא נשאר בבית, בתל אביב. שמואל ענה לי שהוא חושב שאני לא האדם המתאים לעשות את הסרט על אפרים, ושהוא אינו מעוניין להשתתף. ההתכתבות בינינו נעצרה שם. אני לא זוכה להכיר דוד חדש, ואני עדיין לא יודעת את כל מה שרציתי על המשפחה שלי. אבל אני משלימה עם זה. אני מקבלת את זה עכשיו, מכירה בגבולות האפשרי. אני גם פחות כועסת על השקרים שסיפרו לי על הארץ שבה גדלתי, עכשיו,
כשאני רואה אותם יותר בבירור. אני עדיין רואה את הדברים באופן שונה מאפרים, אבל אני מבינה אותו טוב יותר עכשיו, ואני יכולה שוב להסתכל על הצילומים שלו בנחת, ולהעריך אותם כצילומים, כמה שהוא ראה ובחר לתעד. אבל אני כן נשארת עם נטל הפחד. הפחד שלהם, של הדורות הקודמים. הפחד שאיתו הם חיו, שהם העבירו מאחד לשני כמו מתנה יקרה, זיכרון שהם הביאו איתם משם. והפחד הזה עכשיו נהיה מקודש. את הפחד הזה הם רצו ועדיין רוצים להעביר אליי. הם העבירו אליי. זה פחד שיש בי, שאני חיה איתו. והיו להם באמת את כל הסיבות לפחד. לכל דבר יש הסבר, מקור, כי זה היה באמת מפחיד. וגם היום יש עדיין סיבות לפחד. אפשר למצוא אותן בכל פינה, נשאר רק להפנות את הקנים ולשלוף את הנצרה המוכנה מראש. בדו-קרב שבין החלום והפחד, הפחד הוא זה שניצח. אולי זאת הייתה הטעות שלהם, לחשוב ששני הרגשות האלה יכולים לחיות זה לצד זה בדו-קיום. אני מאמינה שדו-קיום אפשרי כמעט תמיד. חילונים ודתיים, יהודים וערבים, אתיופים ורוסים, כולם יכולים לחיות יחד. אבל לצד הפחד שום דבר לא יכול. הפחד מבטל את כל היתר, הוא שליט יחיד. וכשהחלום שלהם נסוג אל מול הפחד, כי הם הביאו את שניהם איתם, והפחד נשאר לבדו, הוא הפך לדבר העיקרי, היחיד. אבל אפשר עדיין לשנות את זה. הדור שלי לא הביא איתו את הפחד. אנחנו ירשנו אותו ובחרנו בו כי זה מה שהכרנו. אבל אנחנו יכולים לבחור לשים אותו בצד, גם במחיר של הריק שייווצר אז, ולהתחיל להיזכר בחלום שלהם. וברגע שנצליח להסיר את המבט מהפחד, אני חושבת שנוכל להיווכח שהחלום שלהם עדיין קיים, עדיין אפשרי. חלום שונה אולי, בשפה אחרת, בצבעים חדשים. אבל הוא כאן. מחכה שנפסיק לפחד. Archive, landscape, gorgeous sound of foreign gone. Occasional lovers, they are unprotected and alone. Mother stone, producing my addictions, vaporizing dust away. Mother stone, producing my addictions, vaporizing the earth to dust. She finds herself alone, walking in circles, walking in circles. Always get back home. And all sweat and honey and all milk and blood.